שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קני דלח. המצרכים הם 4 ביצים, 1.5 כוס קמח מצה, 3/4 כוס שמן, חצי כוס מי סודה, מעט מלח, מעט פלפל שחור. אופן ההכנה: אני שמה את הביצים בקערה ומערבבת היטב בעזרת מזלג כ-30 שניות. אני מוסיפה את המי סודה והשמן ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקמח מצה, את המלח, פלפל שחור ומערבבת. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר כחצי שעה, שהתערובת תתקשה מעט. בינתיים אני מכינה את המרק. אני שמה מים בסיר, מחכה שהמים יתחממו, מוסיפה ירקות, מלח, פלפל שחור וקצת קורקום. אפשר להכין איזה מרק שרוצים. מרק ירקות, מרק צח. אפשר לשים מים עם מלח בסיר, להכין את הכדורים ולאחר מכן להקפיא. אני מוציאה את הקערה מהמקרר, שמה מעט מאוד שמן בידיים, לוקחת חלק מהתערובת ומגלגלת לכדור. אני שמה את הכדורים כשהמרק רותח.
אני מנמיכה את האש לבינונית ומבשלת עוד כ-25 דקות. שימו לב, הכדורים קלים ורקים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.